היום במרוץ לחופה, שני זוגות חדשים המעוניינים להתחתן. תכירו את שמואל ואסתר שבחרו במסלול הישן לחופה, ומנגד יואב והילה שבחרו להתנסות במסלול החדש. צאו לדרך. אני עזוב אותי משינויים, לא רוצה ולא פתוח לזה. תן לי את הדרך הישנה והטובה ותעזב אותי בפייסבוק, שמייסבוק. כפרה עליו איזה אולד פשנד הוא. נו מאמי, בוא כבר. רגע, האנטריקוט עוד יושב לי. אנחנו ממש מתרגשים מהמהפכה השקטה עבור התושב. אני ויואבי לא נרדמנו כל הלילה. ובגלל שבחרתם לפתוח תיק במועצה הדתית בבת ים ובדרך החדשה, אתם מקבלים מאיתנו צ'ופר. וואו, תודה רבה לך בני. וואלה יופי, ידעת שמקבלים מתנה אצלם? לא, אין מצב. בינתיים, כשיואב ושמואל ממתינים, אסתר והילה מתקדמות לתחנה הבאה, הדרכת הקלות, כל אחת בדרך שבחרה. שלום, הגעתי להדרכת קלות. ברוכה הבאה, בואי אחריי. שלום, הגעתי להדרכת קלות. שבי בשקט ותחכי בצד. תחייכו חברים. הזוגות ממשיכים במרוץ, ובעוד שמואל ואסתר שבחרו במסלול הישן נמצאים במקום האחרון, יואב והילה קרובים מאוד לסיום המסלול המהיר שלנו. בואי נחזור עוד חודש. מה זה התור הזה? יש, סיימנו. מזל טוב לכם. אין מעושר ממני, זה היה פשוט קל ומהיר. די, תיקחו אותי מהתור הזה. אני רוצה לעבור למועצה הדתית בת ים. הנה, קח את הטלפון, תראי לי איפה הפייסבוק של המועצה, רק מספיק עם התור הזה. תכירו את המהפכה השקטה למען התושב של המועצה הדתית בת ים, כי מעכשיו הכל מהיר יותר.